אז אנא, חברים, בבקשה, אנא. אז שוב, שלום. תודה לבעלי הבית. בעל הבית עכשיו מפריע. מפריע, מרעיש. תודה לך למרות שאתה מפריע, ותודה לדפנה שאתם כל שבוע מארחים אותנו. ואני היום שמחה מכמה סיבות. א', שהבאתי את נורית, חברתי הקרובה מאוד, ויותר מזה אני שמחה להיענות לקולות שנשמעו כאן, איפה הנשים? איפה הנשים? למה אין נשים? למה אין נשים? אז הנה יש נשים ויש אישה שתדבר על ווחד אישה, על הגברת אולמפ דגוז'. אני בשתי מילים אציג את נורית, שכל מה שיש לי להגיד עליה זה איזה חברה היא, אבל זה לא מעניין אותם, אז אנחנו נדבוק בפורמליטיז. דוקטור נורית אילם לימדה בתיכון, בסמינרים, באוניברסיטאות, ספרות, היסטוריה והדרכת מורים. את הדוקטורט שלה היא עשתה על אותה אולמפ דגוז', שבעקבות הדוקטורט, נורית, בוא נראה את הספר, דגוז' או דגוז'? דגוז', פרדון, פרדון, אולמפ דגוז', זה הספר. שהייתה באמת אישיות מאוד מאוד מדהימה ושלא שמעו עליה רבות. ואני מרשה לעצמי לספר סיפור שיום אחד היינו בפגישה עם יוסקה אגסי, ונורית גם הייתה, והראיתי לו את הספר שהיא כתבה, ואת זוכרת מה הוא אמר? אנחנו מדברים על אגסי, הכל יודע, שאילולי יהודית אשתו כל כך התמחתה בעניינים של פמיניזם ונשים, הוא מעולם לא היה נתקל בשמה של הגברת הזאת, וגם אמר לי, זה כבר היה מזמן, אז תביא את נורית שתרצה, תביא את נורית. אז יוסקה, הבאנו את נורית, ונורית, אני חושבת שההרצאה הזאת, שהיא חשובה כשלעצמה, בימים אלה יש לה משנה, לא יודעת מה, משנה תוקף, משנה משקל, משנה חשיבות, משנה. אז בבקשה נוריתה. תודה, תודה. אני אומרת ניצינקה, בשבילכם היא ניצה, אבל בשבילי היא ניצינקה, מאז התיכון ואני לא יכולה לחרוג מזה. אז אני אתחבר למה שאת אמרת, גם קודם כל לעניין של יוסקה. כשהתחלנו לדבר על קיום ההרצאה הזאת, אז היה עדיין בתקופה של... אני דמיינתי את הפורום הזה שלכם, שאני מכירה אותו מראייה, אבל לא השתתפתי בו אף פעם, ושכמובן יוסקה נוכח בפורום הזה. ואחר כך דברים התערבלו, הזמנים התערבלו, וזה לא יצא. ואני מודה שיש לי את התמונה הזאת שאני מדברת ולידי כאילו יושב יוסקה. אז יוסקה לא יושב, אבל יוסקה מאוד איתנו ואיתכם, ואני חושבת שזה שאתם ממשיכים לקיים את הפורום הזה גם כשיוסקה לא נמצא, אז זה בעצם רק דבר נפלא שה רוח שלו, ההשפעה שלו, האפשור שהוא אפשר ממשיכה להתקיים גם כשהוא עצמו לא נוכח. זה דבר אחד. דבר אחר שאני רוצה להתחבר לדברים שלך, ניצה, זה לגבי הנידחות או הנשכחות או העובדה שלא מכירים את אולמפ דגוז'. אז אני באמת אתחיל בזה. אולמפ דגוז', כמו הרבה נשים בהיסטוריה, הושכחה, הועלמה, ולא היו לה כמעט עקבות מבחינת הקיום שלה, אף על פי שהיא כמו שאני מקווה שתשמעו, היא באמת הייתה אישה
עם רעיונות רדיקליים מאוד, לא רק בתחום הפמיניסטי, אלא הרבה הרבה מעבר לזה. באמת הרבה מעבר לזה. הרעיונות כל כך רדיקליים, אני גם קראתי לספר שלי תימהון רדיקלי, כלומר שהיא באמת העמידה בסימן שאלה את הדברים הכי בסיסיים, הכי מן השורש עקרה אותם, שאני חושבת שהיום גם היא באוזניים שלי נשמעת כאילו היא באה מאיזשהו עתיד רחוק, אף על פי שכמובן אני יודעת שהיא היו הייתה והיא גם כבר איננה מזמן. אבל הדברים שלה נשמעים כאילו מעתיד רחוק. זאת דרך אגב גם הייתה התקווה שלה. התקווה והנחמה כמו של הרבה אנשים שמשמיעים ולא שומעים אותם בתקופתם, ואז הם תולים את התקווה שלפעמים מתממשת ולפעמים לא, שיום יבוא ומישהו יגלה אותם. וכמובן גם האמונה בכוח של המילים ושל הספר, שברגע שיש ספר, יש מילים כתובות, אז אולי יום אחד יבוא אנשים שיצטטו אותי. אז אני בין המצטטים אותה, והוצאת רסלינג שאפשרה את הוצאת הספר, היא בין אלה שהכירו בזה שהיא ראויה לציטוט. מתי היא הייתה? בדיוק זה מה שאני הולכת להגיד עכשיו. בדיוק זה מה שאני הולכת להגיד עכשיו. כן, כן, אמרתי לכם שהיא כבר איננה, אבל על זה יספר. עולם דגוש חיה בתקופת המהפכה הצרפתית. בתקופת המהפכה הצרפתית. אני אגיד בלשונו של עגנון, מעטים וקשים היו ימי חייה, אבל לא רק קשים. ובתקופה של המהפכה הצרפתית, כשהתמוטטו כל סדרי העולם הישן, תוך שנים ספורות, ואם אנחנו חושבים עכשיו שאנחנו חיים בעולם שהוא כל הזמן בתנועה ובמרבולת ובקטקליזם, אז בטח בתקופה של המהפכה הצרפתית, שכל הדברים הקודמים פשוט נהרסו והשתנו, בוודאי שזאת הייתה תקופה של גם קדחתנות של פעולה פוליטית וגם של יצירה שלא תאמן, שהיא חלק ממנה. עכשיו, מאוד חשוב להבין שהשנים הספורות האלה, מאוד ספורות, בין 1788, אף על פי שהמהפכה עצמה, כלומר יום הבסטיליה זה שנה אחרי זה, אבל כל הבלגן ומהומות הלחם זה 88, זה לא כזה דרמטי. כולו 5 שנים שהיא פעלה, מ-88, 89 עד שהראש שלה נערף בגיליוטינה, ו... מקרה די יוצא דופן שאישה נערפה, או בכלל שמישהו נערף, באבון פעילותו הפוליטית וכתיבתו הפוליטית, כי היא לא הייתה אצילה, היא לא הייתה אשת אציל, היא גם לא הייתה חברה במפלגה, אבל יהיו לה מספיק דברים כדי שיקוממו עליה. ב5 השנים האלה היה אופנינג, פשוט המרחב נפתח גם לפעילות של נשים. באיזה מובן הוא נפתח? שנשים יכלו להופיע בפרהסיה ובפומבי ולעשות פעולות בעולם. הם הובילו תהלוכות, הם הסתערו על ורסאי, הם דיברו בבתי הקפה, כולל היא בית קפה הוותיק בפריז, בית קפה פרוקופ, מי שמכיר, היא דיברה שם במועדונים של השכונות. כלומר, הנשים נראו, נשמעו, היו מאוד מאוד פעילות, ובמקרה של דגוש, והיא לא הייתה יחידה, אבל בעוצמות כאלה היא באמת בלטה, פשוט בולמוס של כתיבה, בולמוס של כתיבה. עכשיו, לפני המהפכה, בעשור שלפני המהפכה, ספרו 80 פרסומים של נשים. 80 פרסומים. בעשור שאחרי המהפכה ספרו 330 פרסומים של נשים. כלומר, אתם רואים שזה פרץ עצום של כתיבה. עכשיו, למה? מה השתנה? של פעם ראשונה פתחו בתי דפוס
מסחריים. ולא היה צריך את הפטרונאז' של המלך או של בית המלוכה שיאשר פרסום. ובאמת הייתה פריחה עצומה של כתיבה. עכשיו, גם בתוך הבולמוס הזה של עיתונים, מאות עיתונים, חלק בני יומם, ספרות מחתרת, מה שנקרא מתחת למעיל, שלחו וחילקו, עלונים, כרזות קיר, הייתי אומרת היום פשקבילים, כן? פריז הייתה מלאה, כי זאת הייתה תקופה באמת של, של פעלתנות רבה מאוד. עכשיו, גם בתוך הבולמוס הזה של הכתיבה, עולם דגוז' בולטת ביבול הפנטסטי שלה. 4,000 עמודים של כתיבה. 4,000 עמודים של כתיבה למחזות, מכתבים לפוליטיקאים, הקדמות למחזות שלה, פמפלטים, רומן שאני עוד מקווה לה, שאני עוד אזכיר אותו, וכמובן כל הפעילות במרחבה של פריז. אז היא ונשים אחרות נראו בפרהסיה, השתתפו בפרהסיה, אבל לא הורשו להיות חלק מן הגוף הפוליטי החדש. כלומר, הופעה, פעולה, ללכת, להוליך תהלוכות, לכתוב, כן. ייצוג, כלומר זכות לפוליטי, זה לא. מכוננים מהפכה, כותבים זכויות האדם והאזרח. כחודשיים אחרי שהתחילה המהפכה, אחרי הבסטיליה, 26 באוגוסט. כתב, העברתי לכם את זה, אבל אולי חלק מכם קראו, אולי חלק לא. הצהרה פנטסטית. לדרואה דה לום דה סיטואיין. זאת אומרת, משהו באמת שנשמע אוניברסלי מקצה העולם ועד קצהו. ומסתבר שזכויות האדם, לדרואה דה לום, זה בעצם הזכויות של הגבר. ונשים לא ישבו באספה הלאומית שהתכוננה הגוף הפוליטי החדש, ונשים גם לא הורשו להשתתף בתוך הפוליטיקה. ואני מספרת לכם את זה, כי כמובן בתוך הרקע הזה היא פעלה, והיא נלחמה כדי שהמצב הזה ישתנה. תכף אני אזכיר את ההצהרה שהיא כתבה, זכויות האישה והאזרחית, שאם קראתם אז ראיתם את ההבדל, ואם לא, אני הוספתי את זה ליחיל והוא העביר את זה לכולם. היא נכנסת לתוך ההצהרה המקורית, ההיסטורית, ומה שנקרא עושה במעשים זרים, ממש. אני אזכיר את זה. והיא טבעה in real time שהנשים יוכלו להיכנס לתוך האספה הלאומית, ושמה שהיא כותבת יוכרז כצו וייכנס לחלק מהקונסטיטוציה. כמובן שאיש לא שעה ואיש לא קיבל, ואנשים המשיכו להיות משוללות זכויות פוליטיות. אבל היה, אני אומרת שיש משהו כל כך מתעתע בהצהרה הזאת, אני למדתי היסטוריה, אני לימדתי היסטוריה, ואני גיליתי שבעצם זכויות האדם והאזרח מכוון רק לגברים. משהו פה לא עובד, לא יכול להיות. כן, כך זה היה. הזכויות הפוליטיות היו זכויות רק לגברים. אז חלק גדול מאוד מהמאבק שלה היה לקעקע את אי השוויון הזה. עכשיו, אל תשכחו גם ששוויון אגליטה היה אחת הסיסמאות של המהפכה הצרפתית. אחת הסיסמאות. אבל, כמו שעולם דגוש חושפת, השוויון הזה הוא בעצם מופיע, הוא הצהרה, אבל בפועל הוא בעצם לא מתקיים, כיוון שנשים בכלל לא נחשבות בתחום מי שבכלל משתתפות ושייכות לשוויון. בסוגריים אני אגיד לכם שבצרפת נשים קיבלו זכות לבחור
בשנת 1944. זכות לבחור בשנת 1944. ובאלג'יר ב-58. בבקשה? ובאלג'יר ב-58. אוקיי, אבל אני מדברת... שוויצריה. אני מדברת, בסדר. באלג'יר זה חלק מצרפת. נכון, אני מדברת על צרפת שכוללה מהפכה, והייתה, הסיסמה שלה הייתה, אתם יודעים, אגליטה, ליברטה, פרטרניטה. ומסתבר שמתחת לאוניברסליות הזאת של ההצהרה, בעצם מסתתרת פרטיקולריות גדולה מאוד. לאמור, זה מכוון רק לגברים. הזכות לזכויות, לזכויות אבל פוליטיות. אבל איך זה ב-44? צרפת עוד כפושה. בבקשה? צרפת עוד כבושה ב-1944. ב-44 צרפת באוגוסט משתחררת. נכנסים הצבאות, נתנו לדגול להיכנס ואחר כך הצטרפו בעלות הברית. 25 באוגוסט צרפת משתחררת. צרפת משתחררת, כן. ואנשים קיבלו אחרי זה זכות בחירה. אני חוזרת לעולם דגוז, אני תכף אגיע להצהרה שלה. אבל אני רוצה להגיד שההצהרה הזאת שהיא כתבה, זה היה חלק ממכתב, היא במידה רבה מאוד אחראית לזה שהיא נמשתה מתהום השכחה. כי התנועה הפמיניסטית והמחקר של מאבקים פמיניסטיים פתאום גילה אותה ואמר, היי, יש לנו פה מבשרת, יש לנו פה פרקורסורית. היא בעצם קבעה וכתבה את הדברים בעד שוויון לנשים כבר מלפני הרבה מאוד שנים במניפסט, בהצהרה הזאת שלה ובעוד דברים. אז זה עזר למשות אותה מתהום השכחה. זה קרה בערך בשנות ה-80 של המאה ה-20, ואחר כך במלאות 200 שנה למהפכה. שנות ה-80 לא... הביוגרפיה המעודכנת עליה יצאה ב-81, לואי בלנק, אז זה היה אחת התרומות, כי זה היה ביוגרפיה שכתובה באופן מושך, ואחרי זה כמובן התחיל פרץ של כתבים. כשאני כתבתי עליה את העבודה, זה היה ב-2010 סיימתי, אז כבר כל הכתבים שלה, הפוליטיים והתיאטרון הפוליטי והכל, כבר אפשר היה לקנות אותו בחנויות, והיא כבר הייתה ידועה, ואפילו הייתה הצעה לקבור אותה בפנתיאון. כמובן שגם זה לא היה, אתם יודעים שפנתיאון זה לגדולי האומה, זה לא התקיים. ועדיין הייתה איזו תחושה של היא הנשכחת הנצחית. היא כבר לא הנשכחת הנצחית, אבל עדיין, את סיפרת שיהודית ידעה, אבל הנה... שיוסקה לא ידעה. שיוסקה לא ידעה. לא, יוסקה ידעה בזכות, לא, זהו, שומע יהודית. אומרת שמאחר שהיא חקרה ככה אחרת, הוא לא היה שומע עליה. נכון, אז אני אומרת, בשבילי כמובן, היא גם כן הייתה פרסונה לא נודעת בכלל. פגשתי אותה, פגשתי בה, בעת הלימודים שלי, שלמדתי בבר אילן, במסגרת הקורס של פילוסופיה פוליטית מנקודת ראות פמיניסטית, שהמרצה בו, אריאל אזולאי, אחר כך גם הייתה המנחה שלי לעבודה, והיא הביאה לכיתה את זכויות, את הכתב הזה של זכויות האישה והאזרחית, במלואו, ואני פשוט נדהמתי. אני זוכרת שכתבתי בעיפרון. מי זאת האישה הזאת? מה עוד היא כתבה? מה עוד היא אמרה? כי לא רק שהצהרת זכויות האדם והאזרח היה משהו פורץ דרך, אלא שבהמשך להצהרה היא מציעה חוזה נישואין שוויוני בין גבר לאישה. אנחנו אין ואין, כלומר, רק צריך למלא את השם. אנחנו באים בברית נישואים שוויונית, וכל הרכוש בינינו יתחלק באופן שוויוני, וכל הילדים שיצאו מהקשר הזה, לא חשוב באיזה מיטה הם נולדו, זה לא במקרה שהיא כותבת, לא חשוב באיזה מיטה הם נולדו, באיזה מיטה הם נולדו, תכף אני אספר עליה.
כולם יהיו להם אותן הזכויות. כשאני הגעתי לחוזה הזה של הנישואין, אני פשוט נרעשתי ואמרתי, האישה הזאת היא פשוט, מה זה? מה זה החירות המחשבתית הזאת? מה זה הדבר הזה? ובהמשך לזה יצאתי לדרך בעקבותיה. אז עכשיו הגיע הזמן קצת לספר עליה, קצת למקם אותה מעבר לדברים שאמרתי על התקופה, שהיא חלק כמובן בתקופה. אולמפ דגוז' נולדה לא בשם אולמפ ולא בשם דגוז'. והיום היינו אומרים שהיא אישה שהמציאה את עצמה, או אישה שעיצבה את עצמה, או אישה שילדה את עצמה. היא נולדה למשפחה שקראו לה גוז, באזור שדרום מערב צרפת, אני מציינת את זה, כי היא בת פרובינציה, היא בת פרובינציה שיש לזה משמעות, ובאזור הזה שהיא נולדה, לא דיברו בצרפתית, אלא דיברו בניב מקומי, שנקרא אוקסיטן. אוקסיטן, שזה דומה מאוד לצרפתית, אבל זה לא צרפתית. אוקיי? עכשיו, היא התחתנה בגיל מאוד צעיר, היא הייתה בת 16 שהתחתנה, נולדה ב-1748, היא התחתנה בגיל 16. אני אגיד עכשיו משהו לא יפה. לשמחתה, האיש הזה, הבעל של האוברי, הלך לעולמו די מהר, ואז אולמפ דגוז' עם ילד קטן יצאה לפריס. עם שם שהיא נתנה לעצמה ועם התחלת חיים במקום שהיא רצתה לחיות בו. וכאן בעצם מתחילים החיים שלה כאישה צעירה בת 20, בתוך מקום שהיה כמובן מקום של אינטלקטואלים, ומקום של שחקנים, ומקום של מועדונים, ושם היא מתחילה את הפעילות שלה. אז אולמפ זה אחד השמות של אימא שלה, וגוז' זה איזושהי וריאציה על גוז, לא השם של בעלה, ודה שהיא הוסיפה לשמה, זה כי היא האמינה, בעקבות דברי אמא, שהאבא שהוליד אותה, כלומר, היא נולדה לזוג גוז, אבל האבא שהוליד אותה, כלומר, האב המוליד, היה אחד המשוררים הידועים בתקופה, ז'אן לפרנק דה פומפיניאן. כלומר, היא בעצם, או שדמיינה, או שקיבלה את הסיפור של אמא שלה, היא ראתה את עצמה כבת לא לגיטימית, כיוון שאביה מולידה, הוא בעצם לא הכיר באבהות שלו. לא הכיר באבהות שלו. עכשיו, זאת הייתה תופעה מאוד נפוצה. בן טבעי, בת טבעית, ילדים לא לגיטימיים וכולי. אבל בשביל דגוז' זאת הייתה נקודה, כמובן, שהייתה עוד אחד מהדברים שהם פשוט גרמו לה להתקוממות, הייתה בכלל אישה מתנגדת ומתקוממת. ההבחנה הזאת בין ילדים לגיטימיים לילדים לא לגיטימיים. אז לכן המשפט הזה שלא חשוב מאיזו מיטה הם יצאו. ויתרה מזו, אם תקראו את ההצהרה שלה, יש כמה מקומות בהצהרה שהם מרעישים. מרעישים. אחד, סעיף 3, כשמנסחים מה זאת האומה, אצל דגוז' האומה זה החיבור בין גבר לאישה. לא נמצא בהצהרה המקורית. סעיף 11 שמדבר על זכות הדיבור וחופש הדיבור, מה הגברת הזאת עושה? היא עושה פרפורמנס. היא הייתה בכלל פרפורמנסית. היא אומרת, בזכות לחופש ביטוי ולחופש דיבור, תוכל אישה להגיד לגבר, אני נושאת את ילדך. כלומר, סליחה, מה זה הדבר הזה בתוך הצהרת זכויות האדם והאזרח, האישה והאזרחית? פשוט אני קצת יכולה להגיד לכם את זה, שהיא פרעה
גם את הלשון המכלילה והאבסטרקטית, האבסטרקטית שלה, של ההצהרה, שאם תקראו אותה כולה אבסטרקטית. אומה, האומה זה הריבון, חופש הדיבור, המסים, הכל. והיא כותבת אחרת. היא כותבת על מצבים קונקרטיים של חיים קונקרטיים של אנשים. גם זה, אם אתם מבינים, היה מספיק כדי להתייחס אליה בזלזול ובהפחתת ערך. כאילו, לא ככה כותבים, לא ככה מצהירים, מנסחים, לא ככה עושים הצהרה. ובהערת סוגריים אני אגיד שאחת החוקרות הגדולות של הפמיניזם, ג'ואן סקוט, שכתבה גם עליה וראתה בתחנה ראשונה בפמיניזם בכלל ובפמיניזם הצרפתי, הייתה מאוד ביקורתית לגבי הניסוח שלה של זכויות האישה והאזרחית, כי היא אמרה שהקונקרטיות הזאת והכניסה הזאת לפרטים היא פוגמת בניתנות להכללה ולאבסטרקטיות. כלומר, אני מספרת לכם את זה עד כמה אנחנו עדיין נותנים ערך גבוה יותר ללשון המכלילה האבסטרקטית על פני גם דיבור אחר. והדיבור הנשי, היום אנחנו כבר יודעים, והניסוח הנשי הוא אחר מזה של הגברים. אני רוצה לפני השנים המכריעות של המהפכה להתעכב על שתי יצירות שהיא כתבה. נוסף להצהרה הזאת שהיא הפנתה אותה למלכה ושכמובן לא יצא ממנה שום דבר, אבל היא נשארה, וכמו שאמרתי, אחר כך עזרה למשות אותה מתרום השכחה. ב-1784, 5 שנים לפני המהפכה, היא כתבה מחזה בשם שיעבוד השחורים. שיעבוד השחורים. והמחזה התקבל להצגה, לתיאטרון של הקומדי פרנסז. קווייט מכובד, קווייט יפה, אבל אחרי 3 הצגות, אולי אמצע הצגה רביעית, בעלי האינטרסים בקולוניות הצרפתיות פשוט פוצצו את ההצגה. באו לפוצץ את ההצגה. למה? כי במחזה הזה, קודם כל, הגיבורים של המחזה זה איש ואישה שחורים. מה זה? פה, בתוך פריז. אבל חוץ מזה, היא מדברת על חירות, לתת חירות לאותם האנשים. כלומר, מתנגדת לעליונות של הלבנים על השחורים ולתפיסה שאנחנו כבר שומעים כמותה גם היום, של העליונות מן הטבע, מן הטבע, לא מן ההיסטוריה, של הלבנים על השחורים. והיא כמובן יוצאת נגד הדבר הזה. והיה לובי מספיק חזק של בעלי הקולוניות, שפשוט יפוצץ את ההצגה. אז זה דבר, אבל אני רוצה להוסיף עוד דבר, כי אפשר לראות את עולם בדגוש מההתחלה, מי היא ומה היא ומה המחשבה הרדיקלית שלה. קודם כל, היא בכלל לא ראתה בעיניים של השחורים. השחורים היו מחוץ לצרפת. היא לא ראתה, אבל הם היו חלק מצרפת. זה היה כאילו חוץ צרפת. והיא הביאה את העניין שלהם לאמור, אם אנחנו שולטים עליהם, צרפת שלטה, אנחנו גם אחראים כדי לתת להם גם כן זכויות, כי הם בני אדם כמונו. בני אדם כמונו. גם בהצהרה זה לא מופיע. והדבר הנוסף, בהקדמה למחזה, בפרפס למחזה, היא כותבת לשחורים, אם אתם תקבלו את החירות, אבל אם אתם תחכו
חיקוי בקוף את האדונים שלכם, ותהיו טירנים כמותם, אוי ובוי, אוי ובוי. כלומר, מההתחלה רואים גם שהיא מודעת למשמעות הפוליטית, וגם שהיא יוצאת נגד הדבר הזה שאחר כך מופיע אצלה, ההתחלפות של התור. עכשיו הלבנים בשלטון, והם מדכאים ומכפיפים ומנצלים אתכם, אתם בתורכם, אל תחכו את האדונים שלכם. אל תהיו כמוהם, אל תהיו טירנים כמוהם. כבר פה רואים משהו שאחר כך הפך להיות הקו המרכזי הרדיקלי שלה, פשוט לחתוך את ההיסטוריה, לקטוע אותה כתור של שלטון שבדרך כלל מביא מוות, אבל בעיקר לא שם קץ בכלל לעניין הזה של ניצול, של, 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 של עליונות ושל הזכות של כל שלטון חדש בתורו לעשות לקודם לו את, את מה שעשו לו. אז אנחנו גם, גם, גם את זה, גם את זה אנחנו מכירים. ברומן שלה, הרומן האפי שהיא כתבה, היא קראה לו רומן אוריינטל, תכף תביאו למה, תבינו למה, היא מאוד ברורה מבחינת ההקצאה בתפקידי נשים ותפקידי גברים בסדר הפוליטי הקיים. וההקצאה הזאת היא אומרת, אני פשוט רוצה לקרוא לכם את זה כמו שזה, בצרפתית, אבל זה לא קשה להבין. התפקידים של הגברים זה גוברנה, למשול, קומנדה, לתת פקודות, כשליטים ובקרב. כן, זה בדיוק, בסדר, אני רוצה להגיד לתת פקודות, בסדר? כן, ממש. ופוליטיקה. וזה פוליטיקה. כלומר, זה פשוט נפלא לשמוע את הניסוח הזה. זאת ההקצאה בסדר הקיים. גוברנה, קומנדה ופוליטיקה. זה הנחלה של הגברים. הנשים לעומת זאת, ניציקה תזרי לי, אף על פי שהדברים הם ברורים, אדוסיר, דוס זה מתוק, רך. דולצ'ה. כן, להמתיק, לרקח, אנקוראז'ה, קוראז'ה, לעודד, להפיח כוחות, להפיח זה, ופרוטג'ה. פרוטג'ה זה כבר להיות, להגן על האומנויות, להגן על התרבות, על האומנויות היפות. זהו, זאת ההקצאה. זה מתרחש בממלכת סיאם, שזה היום תאילנד של היום, וזה גם היה דבר רווח בתקופה, כמו המכתבים הפרסיים של מונטסקיה, זה היה, כלומר, מרחיקים. עכשיו, לגבי הנסיך הפילוסוף, שעליו אני עוד מעט טיפה אדבר, אני חושבת שגדגוש כתבה את הרומן הזה שנה לפני שהיא הוצאה להורג. ואני חושבת שהיא ראתה, כך אני הבנתי את זה, שבזירה האקטואלית, במאבקים האקטואליים, היא בעצם מובסת. היא מובסת. היא לא שומעים לה. כל ההתערבויות שלה בפוליטיקה האקטואלית, לא לשפוך דם, הזהירה את אנשי המהפכה. טיפה אחת של דם תביא לנחלים של דם. מה שהיה נכון, מה שהיה נכון. המלחמה הזאת היא בין אנשי המשטר הישן ואנשי המשטר החדש, כשהמהגרים והפליטים ישבו על הגבולות של צרפת כדי להתנגד למהפכה. היא כותבת, אוקיי, אתם תנצחו ואתם תשלטו על פירמידות של גביעות, זה יהיה השלטון.
אז כל הקריאות האלה וכל העזרות האלה, שהם היו כמובן בפאטוס גדול מאוד, אבל זה אופייני לתיאטרליות של אנשי המהפכה, בעצם באקטואליה לא הצליחו לשכנע. כשעמדו להוציא להורג את המלך, את מלך לואי ה-16, אתם יודעים, גמר בגיליוטינה יחד עם אשתו, מרי אנטואנט, והיה ויכוח בקונבנט, אם כן להוציא אותו להורג או לא להוציא אותו להורג. עולם דגוש, כדרכה, מה שנקרא, משליחה את נפשה מנגד, הציעה להיות הסנגורית של המלך. להיות הסנגורית של המלך. למה? כי היא אמרה, אם אנחנו נעשה ונמשיך את הפרקטיקה הזאת של החלפת שלטון על ידי זה שהשלטון יש לו את, את הזכות לקחת חיים גם של השליט הקודם וגם של הנשלטים, אנחנו בעצם לא מפסיקים את הדבר הזה של הריבונות והכוח שלה לקחת חיים. יש לנו פה הזדמנות. אז הקיצונים, זה כבר, מי שהשפיע שם בקונבנט זה כמובן רובספייר, אמרו, רפובליקה, רספובליקה, העניין המשותף, לא הולך יחד עם מלך, דאטר רואה. כלומר, עצם ההוויה של מלך ורפובליקה מוציאה אחד את השני. ודגוש אומרת, להפך, כיוון שאנחנו רספובליקה, כיוון שאנחנו הדבר המשותף, החוש המשותף, אז גם המלך וגם המלכה וגם הם כלולים בתוך הרספובליקה הזאת. והיא הציעה עוד הצעה, הראש שלו, של המלך, גופו שלמה, תמורת ההכרה של המעצמות בהיותה של צרפת רפובליקה. לא נענה, לא הצעה הזאת לחילופים, זה ולא ההצעה שלה לחתוך, לוותר על הוצאתו להורג. כלומר, גם הריבון החדש, האומה, לא הפסיקה את הזכות ואת היכולת לקחת חיים. ואני מדגישה את זה בגלל שאצל דגוש זאת נקודה מכרעת, מכרעת. לעשות מהפכה או לעשות שינוי, לא דרך שפך דם, לא דרך אלימות, אלא להפסיק את ההיסטוריה כמצעד של שלטון ומוות, שלטון ומוות. אבל אמרתי לעצמי, אני מקווה שאני אספיק, אוקיי. אז אמרתי שהמאבקים שלה באקטואליה הם בעצם כולם נכשלו. הם נכשלו. הדרך שלה לא התקבלה, ההצעות שלה לא התקבלו, הרבה פעמים הם נענו בלאג. לא הזכרתי גם את ההשמצות שהיא הושמצה, את הניסיונות לירט אותה כמובן. היא הבת הלא חוקית של המלך לואי ה-15, היא המאהבת של הדוכס מאורלאן, היא מקבלת כסף מהחצר, היא משוגעת, היא מפלצת, מפלץ, לא אישה ולא גבר. אני אומרת לכם, אני מצטטת לכם דברים. אז אני חושבת שהיא הבינה שבאקטואליה הדרך שלה לא נשמעת ולא מתקבלת. וכשהיא כתבה את הנסיך הפילוסוף, כך אני הבנתי את זה, היא בעצם אמרה לעצמה בספר שהוא מעבר לזמן ומעבר למאבקים האקטואליים, אני אולי אוכל להציל משהו מהמחשבה שלי על ידי זה שאני אבנה נסיך חלום, חלום של נסיך. בוודאי, בוודאי, בוודאי שהייתה. קודם כל זה אלה, אלה, וגם הופיע אצלה. כשהיא מגנה פוליטיקה מסוימת, היא אומרת, זה מקיאווליזם טהור. הופיע כמה פעמים. אישה שקראה, אישה שקראה. וחוץ מזה, התקופה הייתה תקופה של
השפעה, כמובן, אני לא יכולה להיכנס לכל. היא מצטטת את רוסו, מתווכחת איתו, היא מצטטת את וולטר, אישה שקראה. אישה שקראה. אז בנסיך הפילוסוף, היא בעצם הציעה איזושהי אלטרנטיבה של ריבונות. לא הריבונות שלוקחת חיים, לא הריבונות שיש לה תאבון לחיים של האנשים, ושכל הזמן זקוקה להספקת דם כדי לשלוט, אלא באמת נסיך חלומי. גם מקיאוולי העמיד נסיך אידיאלי, אבל הוא מאוד שונה מהנסיך שלה, כפי שמיד נראה. אז בנסיך הפילוסוף, גם כן, הוא היורש החוקי. השלטון מגיע לו באופן לגיטימי. מה הדבר הראשון שהוא שואל את אבא שלו? כלומר, את מי שיוריש לו את המלוכה. שאלת הלמה, שאמרתי שהיא שואלת שאלות מן השורש. למה יש מלכים? הוא, היורש, שואל למה יש מלכים? ולמה כה אומללים עמיהם? זה מה שנקרא, פשוט היא לא שואלת על איך נהיה שלטון, מתי יש שלטון, שיטות שונות של שלטון, אלא למה יש מלכים? למה בעצם אנשים צריכים שלטון? והאבא עונה לו, למל אפה, הרעה כבר נעשתה, או אם נגיד הרעה קלטה, בעברית יותר יפה, הרעה קלטה. ומה שאפשר לעשות, זה בעצם לנסות לתקן את השלטון, לתקן את סוג השליטה, אבל לא את עצם הדבר שאנשים הם נזקקים וצריכים שלטון. אז זה שני כרכים שמתארים את תהליך ההתחנכות של הנסיך להיות מלך. הוא פוגש כל מיני דגמים, כל מיני ממלכות, הוא רואה פה מרידה ופה הוא רואה דברים אחרים. זה מאוד יפה וזה מאוד עשיר. ובתום המסע הזה, כשהוא הופך להיות מלך בעצמו, הוא מקבל שתי החלטות דיקטטוריאליות. אני קוראת להן דיקטטוריאליות, כיוון שאחד מההוגים של הפילוסופיה הפוליטית, אני חייבת לציין אותו, וגם הוא כמובן חושב שונה לגמרי מדגוש, או דגוש חושבת שונה לגמרי ממנו, קארל שמיט, אולי שמעתם את שמו, שהיה אחד המשפטנים בתקופה הנאצית, כן. אז הוא הגדיר ריבון כמי שיש בידו זכות ההכרעה. הרי יש כל מיני הגדרות של ריבון. זכות ההכרעה היא של הריבון. ריבון שלא מכריע, הוא לא ריבון. אז הנסיך שלנו, בגלל זה אני אומרת, he dictates, הוא מקבל החלטות דיקטטוריאליות. האחת זה אני מוריש לך את השלטון, אתה תהיה מלך, הוא אומר לבנו, ואני אוסר עליך דבר אחד, להוציא אנשים להורג, עד שאני לא חוזר. והוא נעלם. זאת החלטה אחת. והחלטה אחרת, האישה שהוא חי איתה, רעותו בת זוגו, הוא חי איתה בשוויון גמור. שוב אתם רואים את הקשר בין הספירה הביתית, בין החוזה הקטן, החוזה של נישואים, לבין החוזה הגדול הפוליטי. כי לדגוש זה ברור שהדברים הם קשורים. מה שקורה בבית זה לא משהו שאין, הוא לא בקורספונדנס עם מה שקורה בפוליס. כמו שראינו בחוזה הנישואים שהיא כתבה. אז זה מה שאומר הנסיך הפילוסוף. והוא נעלם.
אז תראו את ההבדל בינה לבין הנסיך, בינה, זה בינה, זה הנסיך שלה, לבין מקיאוולי. מקיאוולי זה נסיך שעושה הכל כדי לשמור על השלטון, על השלטון. הנסיך של דגוז' זה נסיך שבזה שהוא מוותר על השלטון, הוא מוותר על השלטון, הוא ערב לחיי הנשלטים. כי מה זה ההיעלמות הזאת שלו? עד שאני לא אחזור, אסור שתהיה הוצאה להורג, והוא באמת נעלם. הוא באמת נעלם. אחר כך יש אירוע שהוא שומע, שעומדים להוציא מישהו להורג, הוא חוזר. אני לא יכולה להיכנס, הספר הוא מעניין מהמון בחינות, אם מוכנים להיפתח אליו, שוב, כמובן. אז העניין הזה, שהשליט או השלטון צריך לערוב לחיי האזרחים, והריבונות פירושה לשמור על חיי הנשלטים, ולא להשתמש בהם לצורכיו, מופיעה גם, כמובן, גם בספר הזה, של הפילוסוף, כמו שאמרתי לכם, הנסיך, שהוא חלום של נסיך. לדגוז' לא עזר שום דבר, לא הפעילות שלה ולא הספר הזה, חוץ מזה שהוא נשאר ואחר כך כל הכתבים שלה נשארו. וכיוון שהיא הייתה אישה שממש השליחה את עצמה מנגד, היא כתבה בזמן שלטון, רובספייר, בזמן שלטון היעקוביני, אחרי שחוקק חוק שמי שהתנגד לריבונות האחת, הבלתי ניתנת לחלוקה, הוא בעצם אויב. כלומר, כל מי ששם את עצמו מחוץ לריבונות האחת, הבלתי מתחלקת. ודגוז' כמובן חלקה על זה ויצאה נגד זה, כיוון שהיא ראתה בזה בדיוק את הסגירה של... של... כן? על מה היא חלקה, אני אבוא לדם בזה. בבקשה? על מה היא בדיוק חלקה? היא חלקה על העניין הזה שזו ריבונות אחת בלתי ניתנת לחלוקה, שכל מי שהוא מוכרז מחוץ לריבונות, וכל מי שחולק הוא האויב, כמו שהיא בעצמה הייתה. היא חלקה על זה שיש בעצם טוטליטריות של שלטון. מי שמחוץ לריבון הוא אויב. הוא לא יריב פוליטי. הוא לא יריב פוליטי שחושב אחרת, אלא הוא אויב. ואחרי שהיא יצאה נגד החוק הזה, והכרוז האחרון שהתעלתה בפריז היה קריאה למשאל עם. כלומר, אתם מדברים בשם העם, אז בואו נשאל את העם. אז זה כבר היה יותר מדי. רובספייר, שגם ככה היא יצאה נגדו בלי סוף, נגד שלטון הטרור ונגד האחידות והאחדות שהוא משליט. אתם הרי יודעים שבקרב המהפכנים, כל מי שחשב אחרת או חשב אחרת, אז הוא חוסל. גם המפלגה היריבה, גם בתוך אנשי הטרור, מי שהתנגד, חוסלו וחוסלו אחד אחרי השני. אחרי הכרוז הזה, גם כך עקבו אחריה וכמעט עשו לה לינץ' ברחובות, שוב. אז היא בעצם נאסרה, היא הייתה 45, כלא אחד, עוד כלא אחד, עוד כלא אחד, ובסופו של דבר, בנובמבר, בשלושה בנובמבר 93, ממש בשיא תקופת הטרור, היא הועלתה לגרדום. עוד כמה דברים שאני רוצה לציין. רובספייר היה יריב פוליטי מבחינת ההשקפות שלה, רובספייר ומרה, ויצאה נגדם בשצף קצף, בשצף קצף. אבל היא אמרה, אם החרב תופנה נגדו, אם החרב, כלומר, אם יהיה ניסיון לחסל אותו בחרב, אני, אתם מכירים אותי, אחצוץ בין החרב לבינו. מה, פשוט רואים כאן משהו שהוא יוצא דופן לגמרי.
ויכוח פוליטי, מחלוקת פוליטית, היא לא בחלה במילים. היא התקיפה את רובספייר, היא קראה לו לדוק רב, אוקיי? ופשוט, אבל עד הנפש, עד החרב. זה לא. זאת אומרת, אני אחצוץ בין החרב לבינו. כמובן שאף אחד לא חצץ בין הגיליוטינה לבינה, היא עלתה לגיליוטינה. והמכתב האחרון שנתנו לה לכתוב מהכלא, זה היה לאותו בן שלה. אתם זוכרים שהגיע עם ילד, שהוא היה קצין בצבא הרפובליקה, והיא כתבה לו מכתב, וכמובן, כמו שהיא בכלל עשתה וכיוותה, שיום אחד יבוא שם המולדת, תכיר בה וכו' וכו'. זה מה שנשאר לה, התקווה שלא התממשה. יש לי עוד כמה דקות או שלא? יש לך עוד כמה דקות, כי לא התחלנו בזמן. בסדר, אז אני רוצה משהו שככה, איזו תוספת קטנה, שכבר אני כבר לא מדברת כרגע על עולם דגוז'ה, אף על פי שאני חושבת שאת הדברים המרכזיים בהשקפה שלה, אני בכלל רוצה להגיד, תראו, כל הכתיבה שלה, לתיאטרון והפמפלטים והכתבים הפוליטיים, היא לא כותבת משנה סדורה. היא לא כותבת, אין אצלה. זה לא מונטסקיה, זה לא רוסו. אין משנה סדורה. היא כותבת באופן של עלילות שמתרחשות, כי היא חייתה בתקופה שתוך כדי האירועים היא הייתה צריכה לגבש לעצמה, לתת פשר למה קורה. כלומר, הפילוסופיה הפוליטית שלה, או ההשקפה הפוליטית שלה, נוצרת תוך כדי האירועים, והיא בדרכה הקונקרטית הביאה אירועים וסצנות, ומתוכם, כל מה שאני אומרת לכם, זה דברים שאפשר ללמוד מתוך מה שהיא כתבה. אז זה דבר אחד שאני רוצה להגיד לכם. כלומר, שהיא לא כתבה בשפה הנהוגה על ידי הפילוסופים, וכל היכולים שלה למות בבקתה של פילוסוף, כמובן שלא התממשו. אנחנו יודעים על אנשים אחרים שהייתה להם בקתה, הם היו פילוסופים. כמובן, בסדר, אני לא יכולה להתאפק. ואני לא יכולה. נורית, בלי שהיידינגר יופיע אצלה, כמו, אני לא יודעת, אצל חרדים, שיש משהו שאומרים עליו, תפו. אוקיי, בסדר. בקיצור, אבל... יש למצוא, למצוא את הניסוח בקתה של פילוסוף, ככה. קבן דה פילוסוף. אבל הוא עוד לא היה. לא משנה. אותי זה, עוד בי זה היכה. לא גמרה, לא בבקתה, ולא גמרה כמובן, לא כפילוסופית. לא הכירו בה כפילוסופית. זה דבר אחד שרציתי להגיד לכם, ורציתי להגיד, נוסף להשקפה הזאת שאמרתי לכם, שהיא מאוד רדיקלית, לשבור את המהלך של ההיסטוריה. כשהיא אומרת, עכשיו יש מהפכה. כלומר, זה אירוע הכי שובר היסטוריה שחווינו עד כה. וכשהיא פוסקת פסק הדין שלה למהפכה, היא אומרת, שינינו את צורת המערה של המדינה. את צורת nous avons changé la forme, הנה, nous avons changé de forme la caverne de l'état. שינינו, כן, את הצורה, ובניסוח אחר היא אומרת, הרוח הצרפתית שינתה את פני הדברים, אך נותר לה להצמיח מחדש את מצפונם ואת בחירותיהם. לא בחירות בקלפי, את ההכרעות שלהם, שאת okay. דיברת על זה כמובן, ניצה, את הבחירה שיש בידי בני אדם להתנהג התנהגות מוסרית. זה לא קרה. ולכן בעיניה המהפכה היא לא מהפכה. ועוד דבר אחד, מתי תבוא המהפכה או מה יהיה מהפכה בעיניה? כשהפוליטיקה תהיה לא פוליטיקה של ניהול אלימות ושלטון ומוות, אלא כשהפוליטיקה תהיה פוליטיקה של התייצבות, גם פה היא נפגשת עם קמי, של התייצבות, של התגייסות. בעיניה היה צריך לשים את הצו
ואהבת לרעך כמוך בתוך הקונסטיטוציה. אז אתם רואים שגם זה כמובן לא קרה ever never. עכשיו, מי זה הרע? הרע זה יכול להיות כמו השחורים שהיו שוכנים באותו מקום. אני מתייצבת לצד מי שנזקקים ולמי שחלש ולמי שנזקק. בלי שזה בני העם שלי, בלי שזה בני המעמד שלי, בלי שזה בני המין שלי, כן? כלומר, שום פוליטיקה של זהות או זהויות, אלא פוליטיקה שחוצה את כל החלוקות ואת כל הקטגוריות האלה. ובזה אני מסיימת, היא כותבת, אם בני עמי צועקים עוד, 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 ביס, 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 כשהם רואים שהמון עושה לינץ' בבן אדם, אני לא צרפתיה. אם בני עמי עושים מעשה כזה, אני לא צרפתיה. אז, אז, עד כאן, עד כאן. תודה רבה. יש לנו עכשיו שאלות, עוד לא סיימת, חכי. אז יואלה ביקשה ראשונה, בבקשה יואלה. ביקשתי ראשונה כי חשבתי שאיבדתי איפשהו את המשקפיים ורציתי לבקש מכולם שלא ידרכו עליהם. אבל התברר שהם היו קבורים... זה לא פחות חשוב ממה שאת הולכת לשאול. מסתבר שהם היו קבורים בתוך התיק שלי. לעניין ההרצאה, אנחנו... זאת ההרצאה הכי אקטואלית ששמענו בתקופה האחרונה. אם עושים כך וכך, אני לא צרפתייה, אמרה היא, אנחנו אומרים, ואמרו לנו, השמאל שכחו מה זה להיות יהודים. אם מה שקורה היום מגדיר להיות יהודים, ברור שאני לא יהודיה ורבים כמוני. אבל תראו כמה שהאנושות זקוקה למישהו לסנוע, למישהו נחות, למישהו שהוא פחות ממני, למישהו שאני עליון עליו, למישהו שאני יכול לאזוק אותו, לתת לו אגרוף, ולגנבות. וגם למישהו שמחבר. וגם למנהיג שיוביל אותי למעשים הנהדרים. ולגנוב את רכושו. ואני בצד של הטובים. כשאני ועוד שלושה חברים שלי מצוידים וחמושים מכף רגל עד ראש, עוצרים ילד בן 6 או 8 והוא משתין מרוב פחד, אני עם הטובים, אני עם הגיבור. אלכס, זה התמונה ששלחתי לך. זה צד אחד. האישה הזאת שדיברת עליה היא לפיד מדהים. מדהים מכל בחינה, אבל תראו עד כמה נייר לקמוס פוליטי הוא היחס לנשים. אפשר לבחון כל מהלך פוליטי, כל תנועה פוליטית, כשבוחנים את יחסה כלפי הנשים. הסוציאליזם הציוני החילוני הסתדר מצוין עם
קליטת הוראות ההלכה, כי מה זה חשוב שבטקס הנישואים הגבר קונה את האישה? מה זה חשוב? איזו משמעות יש לזה? מה זה חשוב שכשרוצים להתגרש, ששני בני הזוג רוצים להיפרד? מה זה חשוב שרק לו יש את המפתח? ואני כבר לא מדברת על היבום, אני לא מדברת, לא מדברת על כל הדברים הנוראים האלה שדוקטור יצחקוב דיבר עליהם בהרצאה שלו, וכל אלה שהם בעד הפרדת הדת מן המדינה ושהם מתקדמים אמרו לא לא לא, אל תגיד לנו את האמיתות הנוראות האלה מתוך ההלכה, מתוך התלמוד, אנחנו לא רוצים לדעת. אז הנשים טרם קלטו שהן הרוב, ואם גברים רוצים כל כך את שלטון הרוב, שיתכבדו ויכירו בזה, אחרי שאנחנו נכיר בזה בעצמנו. תודה. התרפי את אורך, קשה לי קצת לקום, אז אני אנייע אתכם. קודם כל אני אסיר תודה לך, אני כמובן פעם ראשונה שומע ונתקל בזה, ולחשוב על התקופה זה, כי היום למשל אם יש גל פמיניסטי זה כמעט בנאלי, כבר כלי שעתי, כן? מה שאת כאן מתארת זה פשוט מדהים, ואני גם מזדהה איתה, כי אני גם, איך אומרים, בתחומים אחרים מרגיש שאני פועל נגד הזרם. אחד מהם, אני אתייחס גם למה שהיא אמרה, כי אני חושב שהדיבור על שוויון הוא מקור, הוא מוקש מאוד גדול. והקטע של שלטון במשילות, אני רק משנה משהו. איך אומרים, אין לי שום דבר נגד זה שיהיו אנשים שהם ינהיגו או ישלטו או ימשלו, בתנאי שהיכולת שלהם היא להטיב עם האנשים, הם משרתים עיר, עדה, ארץ, לא חשוב כרגע מה. יופי, איך אומרים, שיעשו את העבודה שלהם. אני מאוד בעד. כמובן, רק לחשוב על מה קורה עם אלה שאנחנו התרגלנו שהם שולטים, זה באמת גועל נפש. אבל המילה שוויון יש בה בעייתות, כי אין חיה כזאת. איך אומרים? אין שוויון, לא יכול להיות שוויון, וגם אין שוויון הזדמנויות. שאני מתייחס לאנשים על פי היכולות שלהם, אז יש התחלה של פתרון, כי מישהו יש לו ערוץ ביטוי איפה שיש לו כיסוי של יכולת, ולא חשוב לי אם הוא מכונאי טוב או רופא טוב, אני אקדים את דעתו לדעתי כי הוא בעל יכולות. הצרה, למה אני מרימה קטע של שוויון בעייתי? כי היום, איך אומרים, כל אוויל וכל פוסטמה, נניח שהיא יפה או בוגרת איזה ריאליטי, מקשקשת על זוגיות ועל פוליטיקה ועל דעות. הדעות שלה כאילו נחשבות, כאשר אין שם שום כיסוי של יכולת. אז הנושא של שוויון הוא מכשלה בקידום של הרעיון הזה. אני יכולה לנצל את זה שאתה דיברת על זה ולהוסיף משפט אחד? כן, זה בסדר או לא? כן, בטח, אתה מורה להגיד. אני לא, אני רוצה להקשיב, אבל
אצלה זה קטגורית ששוויון בין כל הברואים, אמרתי, זה אקסיומטי. זה אקסיומטי, זה מתחיל לי משם. ודבר נוסף, מה שהיא מראה באותו פסטיבל תחרות, לא רק שהדבר הזה הוא פרי של הסדרה פוליטית, אלא שהדבר הזה, והיא מראה את זה גם עם השחורים, שהגופים הנבדלים, הגוף השונה של גבר ואישה, של שחור ולבן, זה גופים נבדלים, לא משם צריך לגזור את הזכות לזכות הפוליטית. נכון. זה קליקה. כי עד היום אנחנו שומעים את זה. היא ממש... אישה חלשה, אישה היא בזה, אישה היא בפה, אישה... אבל מדברים על זכויות פוליטיות. היא ממש מתאימה לאגודת ישראל, היא נשמעת ממש נהדר. ממש נהדר. האמת שאני רציתי לחזור למהפכה הצרפתית. ואני לא יודע באמת מה המחקר שלך, אני לא קראתי אותו, אז אם מה שישוע לא רלוונטי למחקר שלך, אז זה בסדר. אבל אותי מעניין לדעתך, נגיד הטרור היה בלתי נמנע במהפכה הצרפתית, המאבקים האלה בין היקובינים לז'רודינים, כל העיתונים האלה שיצאו עם הרשימות של אויבי העם, כן, אותו מושג שאחר כך גם סטלין השתמש בו והרבה עד היום משתמשים בו, זה כל המושגים מהמהפכה הצרפתית. והשאלה היא באמת, נגיד, את דיברת על המלך. הרי עד היום, אני חושב, יש בהיסטוריוגרפיה הצרפתית, יש ויכוחים האם זה היה נכון, לא נכון להרוג את המלך, כי הרי בהתחלה לא הרגו אותו, והרגו אותו כתוצאה ממזימות שכביכול הוא עשה. המזימות האלה התגלו, כן, יש את ה... לא בדיוק, זה לקח עוד זמן מהבריחה שלו, אוקיי, אבל כן. לא, בריחה, אבל יש שם ארון בארמון שפרצו ומצאו שם ההתכתבויות שלו עם ה... מלאכים עם האוסטרו, דינסטיה האוסטרית של גמבסבורג, ואנחנו גם יודעים לדוגמה מהארכיון הרוסי שרוסיה גם תכננה לפלוש לצרפת יחד עם זה. אז כביכול היו פה באמת מאבקים של המהפכה, והאם היה אפשר להימנע מטרור כזה. ואם כשאת מדברת, נגיד כשהיא אומרת שהיא נגד אלימות, האם זה לא אוטופיזם באיזשהו מובן? Évidemment. Évidemment. Olympe de Gouges, qui était Gouze avant et qui a changé son nom. לפני שאני אמשיך את הכיוון של מורי ורבי אלכס צייטלין. אז אני רוצה לתת מחמאה גדולה מאוד לנורית. חששתי שתחת הכותרת הזאת המאוד מפתה של מבשרת השחרור האישה, תבוא איזה תמונה פלקטית של הדמות, ולזכותך יאמר, אמרת את זה בצורה מפורשת, לא רק שאין לה תורה סדורה, לא רק שנגעה בכל כך הרבה נושאים, לא רק שהיא עשתה לפעמים בפובליציסטיקה שלה דבר והיפוכו לפעמים, מבחינתי את גרמת לי לכך להגיע למסקנה שאם אני צריך לבחור איזושהי דמות שמשקפת את המהפכה הצרפתית, זה לא הסיסמאות של שוויון, אחווה, בכלל לא. זה פלקטי וזה גם לא נכון. היא משקפת את כל המורכבות החיובית והשלילית שהתחיל באלכס של מה שקרה מהפכה הצרפתית. בצדק אמר אלכס שעד היום יש עדיין ויכוחים בקרב ההיסטוריונים באיזה מידה הדבר הזה היה חיובי ותרם או לא תרם. לאורך. מה שהוא לא אמר, ואני רוצה לצטט באמת את, מותר לי, את מורי ורבי. זה נשמע מוזר, אבל כאילו היישום
המובהק ביותר של יתרונות המהפכה הצרפתית, כמה שזה ישמע מוזר, זה בונפרט. הוא הביא לעולם, הוא הביא לצרפת ולעולם את אותם עקרונות, ואם העולם המתקדם היום חי לפי איזה שהם עקרונות חיוביים, הם כולם באים מנפוליאון. אין ספק. לא מכל, לא מכל מה שהתרחש ב... עכשיו אני חוזר ברשותך. אני חוזר... כן. אני חוזר ברשותך לאולימפ. אולימפ היא דמות היום, בוא נגיד ככה, עד היום היא דמות נתונה במחלוקת. מכל מיני צדדים. חיוביים וגם שליליים. אנחנו לא יודעים מי היה אבא שלה. ישו, ישו. הוא לא הבין כלום. מוחמד. הוא לא הבין כלום, הוא לא הבין כלום. אוקיי, בעיה, בסדר, בסדר. התחלתי. בסדר, בסדר, בסדר. כן, אוקיי, בסדר. אתה צודק, לא יודעים באמת מי היה אבא שלה. כן, צודק, צודק. לא יודעים מי היה אבא שלה. לא יודעים מי אבא שלה. לא יודעים מי אבא של הבן שלה. איגל, מה קורה לך? לא, אבל זה נכון, רגע. לא, לא, זה יודעים. כדי לקבל תמונה, כבנת, כדי לקבל תמונה של התקופה, ושל הדמות, אתה חייב לקחת בחשבון את כל האלמנטים. היא כתבה גם דבר והיפוכו, בהרבה מקרים. היא הייתה בעד דנטון, נגד דנטון, בעד רובספייר, בעד נגד רובספייר, בעד המלך, נגד המלך, בכתיבה הפובליציסטית שלה. היא לטוב או לרע משקפת, אמרתי, את התקופה הזאת, והדברים הם לא חד משמעיים. מה ששווה את ליבי אישית בדמות שלה, זה לא דווקא הסיפור של הפמיניסטיקה, אחר כך הייתה... אמרתי. התרומה שלה בנושא הזה לא הייתה... הדבר המדהים ביותר מבחינתי לגבי הדמות שלה, זה לכתוב כמה, בערב המהפכה, את הדברים הנועזים ביותר לגבי העניין של העבדות. וגם ציינת את זה בצדק, ויפה עשית שגם באה בטענות לשחורים. לאכזריות, כתבה דברים נוראים על האכזריות של השחורים. הזהירה. יש כמה פנפלטים שכתבה בנושא הזה. עכשיו, הדבר היותר משמעותי זה שהיא לא עסקה רק בסיסמאות. היא עסקה בדברים מאוד קונקרטיים. דיברת על העניין של הגירושין. זאת אומרת, היא תפסה למשל את ה... את העניין של השחרור האישה, בעניין הגירושים דווקא, חכם מאוד. את עניין המלחמה נגד העבדות באמצעות ילדי בנישואים של בין שחור ללבנה, לבן לשחורה, זה מה שהעסיק אותה. זאת אומרת, התרגום של זה, ולזכותה יאמר, לדעתי זה מאוד יפה. לגבי התקופה, לעסוק בדברים כאלה, זה משהו באמת, באמת יוצא דופן, וזה עדיין דמות שתעסיק את, מעסיקה עדיין הרבה, הרבה, הרבה חוקרים, והיא באמת, לדעתי, ההשתקפות של, לטוב או לרע של המהפכה הצרפתית. אתה רוצה לענות לי, גל? אני רוצה להגיד שהדברים שהיא העלתה הם מאוד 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 רחוקים מ... common knowledge ו-common practice עם כל זה, אבל אוקיי, זהו, עם כל זה. טוב. רציתי קודם כל להודות לך, אני ידעתי נורא מעט על דגוז', אני שמעתי ממנה מסימון דה בובואר, כל מיני הרצאות שלה. וחידש לי באמת המון בכל הנושא של הירידה לתפיסה הפוליטית שלה. רציתי קודם כל לומר, בהמשך למה שיגאל אמר, אז דגוז' אמרה שאתה, אפרופו הייחוס המשפחתי שלה וכן הלאה, היא אמרה שרק אישה נשואה יכולה להרשות לעצמה להוליד ממזרים באותה תקופה.
אישה רווקה היו מחסלים אותה. נכון, okay. וזה היה מאוד נפוץ, כן. מאוד נפוץ. אוקיי, okay. עכשיו אני רוצה דווקא להתאפס לצד הפמיניסטי שלה, ואני רוצה לחזור לאיזו הרצאה שהייתה לנו כאן של פרופסור פסיג, שבניתוחים שלו של העתידנות הוא בעצם צופה שאנחנו נכנסים לתוך עידן של שלטון נשי, כן. וזה אחד הדברים שהוא קובע, למרות אני חושבת שאנחנו קצת, רואים קצת, קצת סימנים, נשים קצת נכנסות יותר, מובילות יותר וכן הלאה. עכשיו מה שאני הייתי רוצה לראות, באמת אני הייתי רוצה שהדגוז, שהתפיסה הפוליטית שלה, התפיסה שלה לגבי החיים, לגבי כל הדברים האלה, הייתי רוצה שזה מה שיוביל, אם להוביל את השלטון העתידי, לאו דווקא שאישה תהיה זאת שתשלוט, גם גבר יכול לשלוט על פי אותם עקרונות. הנסיך שלה הוא כן, גבר, עכשיו, לא אישה. כן. עכשיו, כן. עוד דבר, עכשיו, את באמת מציינת שם איזשהו קו של היסטוריה, של מה שהיה לפניה ומה שהיא צופה. אנחנו מדברים היום הרבה על סוף ההיסטוריה, סיום המלחמות וכן הלאה. אני לא חושבת שזה קרה. אני דווקא חושבת ששלטון שמתבסס על התפיסות של דגוז' באמת יכול להוביל אותנו לתקופה של באמת של סוף ההיסטוריה ושל היסטוריה חדשה. תודה רבה. רפי, מיימון, איפה? אתה רצית לדבר? בבקשה. אז רגע, קודם שנורית... לא, אני אגיד למה, אני אגיד פשוט מיכל, טרם קרה. אוקיי. אני רוצה קצת להתייחס לתפיסה הזאת של מתן זכות בחירה. ולא הפרקטיקות של הפעלת האלימות. לא, רגע, את מעדיפה לשמוע קודם את רפי, או שאת רוצה לענות למיכל מה שנוח? לא, אמרתי משפט אחד. כן, רב. אוקיי, אז מתן זכות בחירה לנשים, קצת להתייחס ליהודים, וקצת לארץ ישראל, קצת לתקופה של בוא נגיד הרצל ב-1902, הוא כבר כתב את זה ב-Altneuland. אצלנו הייתה בעיה מאוד רצינית, אבל זכות הבחירה, תמחו לעצמכם כפיים, הישראלים, של הישראלים, זה היה עוד תקופת הבילויים, עוד בימים שדנו מול הטורקים, שרה אהרונסון ביקשה את זכות הבחירה לנשים כבר ב-1910, אבל לגבי העולם, המדינה הראשונה שנתנה זכות בחירה זה ניו זילנד. אבל במקביל, באותה תקופה, בישראל הייתה זכות בחירה כמעט לכל ועדה, לכל מוסד, לכל עניין. מה שקרה ב-1920 זה העניין החשוב ביותר. היהדות הדתית האשכנזית התנגדה, הרב עוזיאל הספרדי היה בעד זכות בחירה לנשים. ואחד התאריכים החשובים ביותר שכדאי לכולכם לזכור, 1972. 1972, זה תאריך שאני לא אשכח כל החיים שלי, ניתנה זכות הצבעה פעם ראשונה בשוויץ, בו בזמן שב-1972 הייתה לנו כבר גולדה ראש ממשלה, שהייתה שר החוץ והייתה שרת העבודה. חבר'ה, אנחנו בעניין הזה במקום ראשון בעולם כולו. אוקיי. לא, הכל בסדר. אני לא חושבת כמו רפי שאנחנו במקום בסדר, אבל זה לא, זה בסדר. יש לך הרבה זמן להעיר בהרחבה אחר כך, תספיק כמה נושאים. לא חשוב, הכל בסדר. אני מקשיבה ואני שומעת. את יכולה גם להעיר. אני מעצמי ואני גם באה מאישה שבכל מה שהיא כתבה תמיד מתקיימת פלורליות. תמיד אנשים הם מדברים זה עם זה, והיא כותבת גם, כל אחד מרגיש אחרת וכל אחד חושב אחרת, אבל לכל אחד יש זכות לשפה. כלומר, היא לא מפילה מהספינה, אף אחד מהספינה של השפה המשותפת, הזכות להישמע. ושוב, היא אמרה את זה גם מתוך ניסיון חייה, וגם הדבר הזה של להישמע. במחזה הזה על שעבוד השחורים, שוב, אני לא נכנסתי לעלילה ולא כלום, עומדים להוציא להורג, ואז אחת משפחות הבית, אמות הבית, אומרת, מבלי להישמע, כלומר, אפילו לא שומעים מה שיש להגיד, והנסיך הפילוסוף, הנסיך של דגוש, קודם כל הוא הולך לשמוע מפי הנאשם, ואחר כך רק מפי המאשימים שלו. כלומר, יש פה תפיסה של להקשיב, לשמוע, להקשיב. אני
אני חושב, בסדר, אני פחות אופטימית ממך, אבל אני פחות אופטימית, אני יותר רואה, אני יותר רואה מצעד. קטן, בבקשה. כן. לא רוצה להגיד שנשים... רגע, נראה את המיקרופון. אה, לא שומעים אותך, כי המיקרופון... בואי, אני ארשום אותך אחרי אורן, כי לא שומעים אותך. שמך? יהודית אנגר. רשמתי. תכף אני אעיר לך הערה על מה שאמרת, הדבר האחרון, אבל לפני זה לגבי רפי. רפי, אחד הדברים המעניינים שבתקופת היישוב דיברו על בחירות לכנסת ישראל, שזה היה המוסד הייצוגי, והדתיים לא הסכימו, וזה נמשך שנה הדיונים האלה, בסוף הדתיים באו עם פשרה. והפשרה הייתה שיתנו לגברים שתי זכויות. גברים יקבלו שני קולות, ושאלו אותם מה פתאום, אז הם אמרו, הנשים שלנו לא יצביעו. הגברים יצביעו בשביל הנשים, אז תנו לגברים שני קולות. זה לא עבד, הוויכוח נמשך עוד כמה חודשים, והם בסוף נכנעו לעניין הזה. לגבייך, להערה האחרונה שלך, פשוט באסוציאציה שעלתה לי תוך כדי דברייך. גולדה מאיר, לעומת אנשים אחרים, שהייתה פותחת דיון במקומות שבהם אני השתתפתי, לשכת מפלגת העבודה, ועדת שרים, היא הייתה מתחילה בזה שהיא מביעה את דעתה. ואחר כך הדיון התחיל. ועם הסמכותיות שלה, ברור היה לך שאנשים שחלקו עליה, בן אהרון, ספיר, אחרים, לא איזו לפתוח את הפה. להבדיל ממנהיגים אחרים שאומרים, דברו, ואז אני אגיד את דעתי. אבל אני רציתי ללכת בעקבות מורו ורבו, ובעקבות תלמידו, ולא ללכת בעקבותיהם, אלא לשאול שאלה אינפורמטיבית קצרצרה. ספרי לנו משהו על מה שבא אחריה מבחינת היורשים שלה. מעבר לעובדה שאת אומרת שהיא נשכחה, מה קרה, לא באופן אישי, מה קרה לרעיונות שלה, מי היה הראשון שאימץ אותם, גלגל אותם וכו', וכמובן שנלך לקרוא את הספר אחרי ההרצאה היוצאת מן הכלל שלך. אני חייבת להגיד כמה דברים. קודם כל, אני רוצה להגיד... אני מתרגשת. בסדר, הכל טוב. אני לא חסידה ש... בסדר, הכל בסדר. אם היו לזה המשכים. מי שכתב, בהיסטוריון משלה, שכתב על נשים במהפכה, הוא פחות או יותר קבע את הטון ואת ההתייחסות אליה לאורך הרבה מאות שנים. כי הוא העמיד אותה, הפראית והלא מעודנת והלא, מול נשים אחרות, למשל גברת רולן. כלומר, גם בתקופה שלה, לא נכנסתי לזה, היא עוררה אמוציות מאוד עזות של חלק ממנהיגי המהפכה, או מרבו, קונדורסה, שהיו בעדה, וחלק אחר, למשל בו מרשה ולקלו, שהם שני סופרים, הם פשוט תאהבו אותה. היא עוררה רגשות מאוד מאוד עזים. וגם בהיסטוריוגרפיה, כלומר, גם אצל משלה, שזה אחר כך נתן את הטון, זה בעצם נמשך הדבר הזה. ואחר כך, ב-1900 ומשהו, איזשהו, הייתי בעיה פסיכיאטר אפילו בזה, קבע שהיא הייתה פשוט חולה באיזושהי מחלה של רפורמטוריה. כלומר, פשוט כן, איזה מחלה, כן, משהו, פשוט כן. רפורמטיזיס, כן. כלומר, אישה, כן, אישה, אוקיי, אז היא עוררה רגשות מאוד מאוד עזים, וכשאני אומרת נשכחה או הושכחה, אז זה באמת, כי היא פשוט, אבל אני חייבת להגיד עוד משהו. אני שמעתי לפני יומיים את שרון קנטור, שאתם יודעים, בת של ניצינקה ודני, בתוכנית הנפלאה שלה, שלושה שיודעים, לא יודעת אם אתם מקשיבים לזה, והיא הביאה סיפור מדהים על אישה שחורה בארצות הברית, מתמטיקאית, קטרין ג'ונסון, אם אני לא טועה, שעבדה בנאסה. עבדה בנאסה. יו, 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 בסדר, יו, יו, יו. אני שמעתי זה פעם ראשונה, היה גם סרט עליה ב-2006, זה לא ידעתי. אבל
במעוז הזה של הטכנולוגיה המתקדמת. בשנות ה-70 היא עשתה את כל החישובים המתמטיים, כשעוד לא היה המחשב של, של היום, היא הזיעה במשך ימים על כל החישובים, כלומר הייתה טובה, סליחה, על העבודה השחורה והקשה, אבל השם שלה לא נזכר בכלל. רגע, רגע. רגע, ומי שסיפר עליה, אמר שהיה בנאסא הפרדה לשירותים, לשחורים ולדבנים. אז אמרתי, אם יצא, אני אספר לכם את זה, כי אני נרעשתי לאמור הפרקטיקות האלה נמשכות. זה כבר היה אחרי שאנשים, זאת אומרת, כי הייתה גם אישה וגם שחורה. כלומר, זה היה ההבחנה הזאת. היו שלוש שחורות בנאסא. הדבר הזה ממשיך ומתקיים. אז זהו. כן. היה לה תלמיד או תלמידה מובהקת שהמשיכה את התורה? לא, לא, גם זאת לא הייתה תורה. זאת לא הייתה תורה. היא נאבקה והיא נלחמה. חוץ מזה, אל תשכח, כבר בשנת 90, כבר בשנת 93, אני לא רוצה עכשיו לנבא את העתיד, אני לא דוקטור פסיג, נאסרה התגודדות של יותר מחמש נשים. זה מסוכן. הוועדה לשלום הציבור, שהיא הייתה... אוקיי, אסורה התגודדות, ובזה בעצם בא הסוף ליכולת של אנשים לראות ולפעול בפרהסיה. אז התורה שלה? ממש ממש לא. ממש ממש לא. כשאני כתבתי את הדוקטורט, שכמובן המנחה שלי שהלכתי במידה רבה בעקבותיה, היה כבר מבול של כתיבות של דוקטורט. אבל עדיין, עדיין, כמו שאמרתי לכם, היינו בצרפת, אז סיפרתי לאחד האנשים שם שאני כותבת עליה, הוא אומר, הפמיניסטית הזאת. כלומר, אם יש קישור, אז הקישור הוא לזה. ולכן גם קראתי להרצאה שלי שאני מעבר לפמיניזם, כי יש פה משהו הרבה הרבה יותר רדיקלי מאשר הפמיניזם, אף על פי שהפמיניזם הוא עדיין רדיקלי, הוא עדיין רדיקלי. אנחנו מסתכלים ויודעים להסתכל על חלקים של העולם, יש נשים שלא נותנים להם ללמוד, יש נשים ששמים עליהם אוהלים, דרך אגב בצרפת עצמה, ב-1809 אני חושבת או 10, הייתה הצעה לאסור על נשים ללמוד, לקרוא צרפת שאחרי המהפכה, אתם מבינים על מה אנחנו מדברים? ככה שזה בכלל, בכלל לא מובן מאליו. ומה שאת אמרת, שנשים הם נייר לקמוס, זה גם הופיע אצלה. כשאחת הנשים שופטת את המהפכה, אז היא אומרת, מהפכה זה לא החלפת החוקים, זה לא החלפת השלטון, אלא זה כשאתם תיתנו גם לנו להשתתף. כלומר, זה המדד וזה הדבר. אני אומרת לכם, אני אומרת לכם, זה דיגוש מאחורי דמות היסטורית אחרת. זהו, עד כאן. יהודית, רצית להעיר משהו? לא, אני תראה, אני אדם אסוציאטיבית. ולכן באותו רגע רציתי להגיד שהרבה נשים מרגישות שיש להם את המקום שלהם בבית, וזה לא מתבטא תמיד בפמיניזם ודברים כאלו. וזה התכוון. שאלה שלא נוגעת לקטע, אני פשוט, אני רואה שאת ידענית, אז אני אומר, אולי יש פה הזדמנות. אני לא יודע מה, סמוך לתקופה הזאת. תלמודה כבר עוזב אותה, כן. בערב שמונה זה משהו, אני לא טוב בדבר, ואני גם לא יודע מאיפה יש איתה מידע הזה. היה איזשהו, נדמה לי לקומב, ראש ממשלה, שהפריד את הדת מהמדינה בצרפת, באותו, עשה שם מהפכה מאוד גדולה, גם בחינוך וגם בדברים האלו. ואחר כך הייתה ריאקציה עוד פעם, כיוון דתי ודברים ש... תשתשו את העניין, היה מישהו שניסה לעשות שינוי מאוד גדול. ועשה. איך? ועשה, לא, היה קובינים. אבל אני לא יודע עליו כלום, לא? אוקיי, אז אני אגיד ככה, היה קובינים, אבל לא רק הם, העלו בפעם הראשונה לדיון גם את מה שנקרא השאלה הסוציאלית,
שאלה סוציאלית, לא רק הפוליטית. עוני של אנשים, חיים של אנשים, תנאי חיים של זקנים. כלומר, פעם ראשונה בפומבי התחילו להתייחס גם לשאלות סוציאליות. ומבחינה זאת, היעקובינים היו מאוד מרחיקי לכת. הם דיברו על קיצוב ועל שוויון וכו'. אנחנו ראינו את זה אחר כך, דרך אגב, המהפכה הקומוניסטית, שלפי אחת הביקורות הלכה בפוטסטפס, בעקבות שהמהפכה הצרפתית התוותה, כולל כמובן הטרור וכולל כמובן אויב האומה של כל מי שנולד. הרי הבויארים, אלה שהיו להם אחוזות, או הטטרים, פה זה אתני ופה זה שובל אמצעים, הם הוגלו והם נזרקו והם הושמדו רק בגלל עצם היותם. ואנחנו כמובן מכירים את זה מההיסטוריה שלנו, היהודים והצוענים וההומוסקסואלים, לא בגלל מה שהם עשו, אלא בגלל עצם היותם. זהו, כן. כן, אבל אני יכולה להגיד, אבל יש כאילו גבול, אנשים רוצים לדבר. לא, לא, גם יש לנו מספיק זמן, כי יש זמן מוריד. יש לנו חיים, נפתח ומשה. אוקיי, אז אני סליחה שאת זה לא עניתי. ברפובליקה השלישית באמת הייתה תפיסה, והיה מישהו שעשה מהפכה בתחום החינוך, ומי שמכיר את צרפת עד השנים האחרונות, באותו יום, באותה שעה, בכל צרפת לימדו את אותו שיעור ואת אותם השיעורים, והבית ספר העממי לכל אלמנטר או פופולר, זה היה אחד מהמקומות שבהם בעצם הרפובליקה הנחילה את עצמה. לפני זה היו עוד עשרות שנים של תהפוכות לפה ולשם, ומי שקצת קרא ספרות יודע עד כמה הפוליטי, לא שהאישי הוא הפוליטי, הפוליטי הוא אישי, כי הוא חרץ גורל של אנשים לפה או לשם. ועד היום זה ככה, עד היום זה ככה. הם בעצם דרשו מכמרים להיות כופרים, כי הם דרשו להם לשבי אמונה. נכון, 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 נכון. ואחד הסיבות לנפילת היעקובינים היא המדיניות האנטי-נוצרית שלהם. נכון, נכון מאוד. אז אפרופו זה, כשדיברתי על זה שהיא טבעה שהפוליטיקה לא תהיה פוליטיקה ריאקטיבית, כלומר שאני מגיב למה שקורה, אלא לעשות משהו חדש, יצירה חדשה, כמו שהיא הציעה יצירה חדשה. שבועת הנזירות שהייתה נהוגה בצרפת, הם ביטלו אותה. חוץ מזה שהם הרסו גם מנזרים וכנסיות, ואחר כך אנחנו מכירים את זה מרוסיה. אז מה הם עשו במקום שבועת הנזירות של הכנסייה? שבועה של אנשי הדת למדינה. כלומר, זה לא, הם הלכו בלהפוך את הדברים, לא בלמצוא איזושהי דרך אחרת כדי בכלל להתמודד עם הדבר. כן. בבקשה. אני? כן, חיים. קודם כל, הרצאה נהדרת, וזה מביא לי תיאבון לכתוב את הספר ההפוך. חופש לגבר מהמשילות של האישה. נכון? אשתו לא קם. לא, אבל אל תגידו, אל תגידו לה. זכויות הגבר. זכויות הגבר. אני מוכן לשלם יותר. דבר שני, אני רוצה לדבר רגע על סוף המאה ה-18. שבה היא כתבה את מה שהיא כתבה. צריך להבין שסוף המאה ה-18, תחילת ה-19, היו ענקים, אבל גרמנים. הגל, קאנט, השלום הנצחי, הפנומנולוגיה של הרוח, האדון והעבד, שהוא באיזשהו מקום, הייתי אומר, הוא לקח את מה שהיא רצתה להגיד, ועשה מזה מסמך מנוסח היטב, שקשור לתודעה עצמית וניכור, שאני לא יודע, אני, כי אני לא מכיר את, לא קראתי מעולם את הגברת דגוז. אבל אני חושב שזה היה החיסרון גדול של הממת. אם ביקרו אותה בעניין הזה, את בצדק.
כי היא לא ניסחה את זה בצורה, כמו שאני מבין, היא לא ניסחה את זה בצורה, היא הייתה... סיסטמטית. איך אומרים? איך קוראים לה, איך קוראים לה חברה שלך פעם, השחורים, הפנתרים שחורים היא הייתה. אז הם הרגו אותה. אבל באופן עקרוני, אני חושב שאנשים מהסוג הזה באמת מעוררים את החשיבה שנעשתה טקט אחד, טיפה יותר מוכר, כולם נולדו בערך משהו כמו 10 שנים אחרי שהיא נרצחה. אני מדבר על הגדולים האלה, על הגל וקאנט וכולי. גם סימון וייל, מה? זה לא חשוב, היא יכולה להיות רואת חשבון מצידי, שזה בעיניי הכי גרוע, אבל מה אכפת לי מה אם... אני לא מבדיל בין פילוסוף להיסטוריון לנהג טרקטור. אם הוא אומר דברים נכונים, הכל בסדר. אני חושב שהיא הייתה מאוד חסרה את זה. אני מבין את המנחה שלך, שאני מכיר אותה היטב, שזה מין פרנקופיליות כזאת מאוד מאוד נועזת. אריאלה, אנחנו מכירים את אחותה הגדולה. עכשיו, אני חושב שכשמתארים מה היא עושה או איך היא עירה את מה שהיא עירה, באלף, חייבים להסתכל גם על הסביבה ההגותית באותה תקופה, ואני חושב שפה היו עוד אנשים כבדים מאוד שעירו, כתבו. הגדולה שלה זה דומה לכל מי שגומר רע, כלומר, שערפו לה את הראש. גם האחרים גמרו רע. כן. גם קונדורסה גמר רע, והוא כתב כתיבה אחרת. קונדורסה, אחד ההוגים שם. אוקיי. בכל אופן, בעיניי הגדולה מכולם זה סימון וייל. היא הגדולה מכולם, אני מוכרח לומר את זה פה, ברטר. כמה שנים טובות. היא ישנה על הרצפה כדי להזדהות עם השחורים האלה. נפלא, מה? כבר מרחק. תודה רבה. אנחנו יפתח בבקשה. אחריך משה, תודה, תודה. משה מנשוב אחריך. בבקשה. יש ספר שנקרא פדגוגיה של מדוכאים. פדגוגיה של מדוכאים. נכון. שהוא עושה ניתוח יוצא מן הכלל של בדיוק המצב הזה הדיאלקטי של אדון ועבד או מדכא מדוכא. אני מניח שאת מנענת בו שאת מכירה את הספר. ספר לדעתי נהדר, כי הוא בעצם לוקח את הגל, את הדיאלקטיקה של הגל, ואומר שבתוך הסיטואציה הדיאלקטית הזאת, אומר פררה, אם העבד או המדוכא משתחרר ומצליח לגבור על המדכא, ואז הוא הופך את היוצרות במובן זה שהוא הופך להיות אחר כך המדכא, אז לא עשינו שום דבר בעצם, כי הסיטואציה עצמה צריכה להיפטר כדי ששני הצדדים יהיו חופשיים. גם המדוכא יהיה חופשי וגם המדכא יהיה חופשי. וגם המדכא יהיה חופשי, כי גם בסיטואציה הזאת, גם המדכא הוא, לא, הוא לא חופשי. גם שם זה מלחמה לחיים ולמוות. בדיוק, נכון. אז קודם כל, לאור הניתוח הזה, פשוט כשאת הבאת את זה, נזכרתי, ולאור מה שכעת אני אמרתי, אני מלא התפעלות לאישה הזאת, ואתה הזכרת את הגל, היא כמעט הייתה בתקופה של הגל, והיא כבר ראתה, מה? כמה שנים. כן, נכון, לא, אבל... לא, לא, אותה תקופה בדיוק. אז אוקיי, אז לכן אני אומר שזה מעניין מאוד שבצד הפילוסוף, עגל, שהוא בעצם מבסס את ה... יש רוח זמן, תמיד רוח הזמן. נכון, בסדר, נו, זה מה שיפה, וזה גם מה שנעלה. מה שמצער הוא שאנשי רוח כאלה צומחים בתוך האנושות, והפוליטיקה או האירועים הפוליטיים הם כאילו זורמים בנחל אחר ולא נפגשים. זו תופעה שלכשה עצמה היא מאוד מפליאה ומאוד מסקרנת ומאוד מעצבת. מאוד נהניתי מההרצאה שלך, לא הכרתי אותה, לא שמעתי עליה, ותודה לך. משה, סליחה, נפתח למשה, זהו.
פרנס פנון עסק באותו עניין שהוא דיבר על כובש ונפש. כי הוא וסרטרה, הוא וסרטרה הרי עסקו בערך, בוודאי. זה סיפור אחר. בעיקר בחינוך. כי נכון, אנחנו קוראים את הפדגוגיה של המדוקאים. אני מבקש לשים את הדברים שלך ושלה בעיקר בפרספקטיבה יותר רחבה. היסטוריונים רבים מכירים במהפכה הצרפתית כאת קץ העידן הנאורות. וקץ העידן הנאורות, אחד האספקטים החשובים שלו, זה קץ של סמכות אחת. של האמת, שהרציונל מסוים מביא אותנו לשלום עולמי וצדק מוחלט. ואני חושב, בניגוד לרובספייר ואחרים בצרפת, שזה לא בדיוק, אלא הם החליפו את בדיוק מה שאת אמרת, היא ביקשה באמת, באמת, שכל דעה תהיה שווה ואין זכות לאף אחד לה. והיא שמע בדיוק, והיא שמע, בוודאי, ברור שזה לא קודם, ואין זכות לאף מנהיג ליטול חיים של מישהו אחר, וזה בעצם המהות האמיתי של קץ העידן הנאורות, אבל לצערי בהיסטוריה אני חושב שהעידן הנאורות, האספקטים האלה שלה לא נגמרה, ואפילו יש כאלה שמדברים על נאורות חדשה ונאורות מתחדשת וכו'. זה מה שאלה. תודה. עוד מישהו? נורית, איך שכחתי את נורית? איך? נורית, קחי את המיקרופון בבקשה. טוב, השם זה, לאורך כל ההרצאה הרגשתי שבא לי לקחת אותה, לשבת איתה לקפה, והרגשתי שאנחנו ישבנו יחד. בדיוק היום היה לי דיון סוער, ממש, הרגשתי שדיברתי את המילים שלה, זה קרה בדף של משה ברנד, בדיוק דיברנו על זה הבוקר, שהואשמתי בכל מיני רצון לתת זכויות וזכויות לכל בני אדם ולמה שקורה בארץ, למי שנמצא בשטחים, לערבים גם, תתפלי, גם לג'ינג'ים. גם לג'ינג'ים וגם לערבים וגם לנשים, לפעמים. וגם, בהחלט, גם לג'ינג'י וגם השחור שלך. מישהו, סתם דיון כזה, שבאמת האשימו אותי בכל מיני, אז את בכלל יהודייה, אז את בכלל בקבוצה של מי את נמצאת. אז לפחות הבנתי עכשיו שאני, יש לי את המחלה של רפורמטיטיס, כי מציעים לתת לי כל הזמן כדורים ותרופות ומאחלים לי רפואה שלמה כל הזמן, אז עכשיו אני יכולה לומר שהמחלה שלי די מאובחנת, אז אני אקח אותה לקפה, אבל אני אקח את הספר שלך. תודה רבה על ההרצאה. תודה רבה, נורית. את רוצה? כן, בטח, בבקשה. אנחנו לא שומעים אותך, קחי את המיקרופון. היום בים, אירקה אמרה, אנחנו שוחים בבוקר, שהפמיניזם זה המלצה של הקומוניסטים כדי שאנשים ילכו לעבוד. אז חיים, בספר שתכתוב, תתחילו לעשות ספונג'ה. נורית, זכות הסיום לך. כן, בסדר. אני אסיים, כמובן שיכולתי לגעת רק במעט הדברים, אבל השתדלתי להביא את מה שבעיניי נראה באמת מהפכני, מהפכני, ועד עצם היום הזה הוא עדיין מהפכני, זאת מהפכה שעדיין מחכה. אני לא יודעת אם אי פעם היא תבוא, אבל יש דבר כזה. היא לא הייתה פילוסופית במובן המסורתי של כתיבה פילוסופית. ממש לא. היא גם לא כתבה משנה סדורה, גם לא כל האברינגינג שלה לא היה אברינגינג בכלל פילוסופי. היא, ובגלל זה אני גם, היה לי כל כך מעניין לכתוב עליה, רציתי לראות איך מישהי שלא הוכנה, אף אחד לא הוכן, ולא התרגלה, ולא תורגלה בלקרוא ולהבין מה שהיא רואה. כלומר, איך לראות את מה שרואים. ואני נצמדתי אליה
ואלה 5 או 8 שנים שבהם היא השתתפה באירועים, ומתוך האירועים לימדה את עצמה, ומתוך האירועים היא גם הנביעה את מה שזיהיתי כהשקפה שלה. וזה פשוט בעיניי יוצא מן הכלל שהיא הצליחה לבנות תפיסה פוליטית שאני לא יודעת שיש לה פרצדנט, כלומר שיש לה איזשהו תקדים, וגם בתקופה שהיא חיה, מה שהיא ראתה, היא ראתה שיש חזרה לפוליטיקה הקיימת, ובעצם המהפכה בעיניה היא לא שברה את הדבר הזה. זה דבר אחד. דבר שני, לגבי הזכות להישמע. היא השבטה את עצמה פעם פעמיים לקסנדרה. אתם יודעים מי זאת קסנדרה? קסנדרה היא דמות מהמיתולוגיה היוונית. היא הייתה הבת של מלך טרויה, והיא ידועה בזה שהיא קיבלה מתנה מהאל אפולו, מתנת כללה, כיוון שהיא לא רצתה להיעתר לו ולחיזוריו, והיא הייתה יכולה לראות את העתיד ולהשמיע אותו, אבל איש לא שמע אותה. אז למב דה גוז, כך אני מבינה, היא הרגישה, היא זיהתה, שאין לה אפשרות לא להשמיע. היא לא יכלה שלא, כי בשבילה להישאר אדישה ולהפקיר, זאת לא הייתה אפשרות בכלל, אבל היא גם לא היה לאנשים, זה כבר מילים שלי, תדר לשמוע אותה. לא היה תדר, ואני חושבת שעדיין אין תדר. באנו לשמוע סוג כזה של דיבור. ואחרון אחרון, כשהוצאתי את הספר וקראתי לו תימהון רדיקלי, אז אחד החברים אמר, אבל את יודעת שתימהון זה גם מעורר עניין של תימהוני, וככה, כאילו, את לא חוששת מזה, את לא זה. כלומר, זה בגלל הזרות והיחידיות של המחשבה שלה, אני חושבת שבאמת, אז אתה אמרת, אלכס, שזה אוטופי, אבל היא לא הציבה שום אוטופיה. בשבילה, מי שצריכים לבחור את הבחירות בתוך הריבוי של הפוליס, זה האנשים. ואוטופיה, כך אני מבינה, היה לטוות איזושהי תוכנית. היא לא הייתה אישה שהתוותה תוכנית, היא התוותה עקרונות, עקרונות. ובעקרונות האלה היו לה כמה דברים שבהם היא דבקה. כלומר, הרע היה רע, הטוב היה טוב, אי השוויון בין גברים לנשים שקוראים אליה, הוא שערוריה. זהו, כאילו לא הסברים, לא הנמקות, אלא זה קביעה. וכמובן, לא לפעול בזירה הפוליטית, זאת אדישות וזאת הפקרה של אנשים. אז... יש לי שאלה, כן. האם במחקר שלך, האם היו תגובות של נשים בתקופה שהיא חיה? שהיא חיה? כן. היו נשים ששלחו איתה, שלחו בתלוחות, אבל זה לא מי שהיא שאני קראתי שאמרה שאני בעד מה שהיא אומרת. היו תהלוכות שהיא הובילה, אז היו נשים שהתחברו אליה, והיו גם כמובן משמיצים, אבל היא לא הנהיגה מפלגה, או היא לא הנהיגה תנועה, או משהו כזה. לא. כמובן שיש חוקרים אחרים שרואים בה חברה במפלגת הג'ירונדה, בגלל סמיכות הזמנים שהיא הוצאה להורג יחד איתם. יש גישה אחרת במחקר שרואה בה הומניסטית, הביוגרף שלה, לואי בלנק, בגלל היחס שלה לשחורים. ואני באמת הלכתי בעקבות המנחה שלי, פרופסור אריאלה אזולאי, שרואה בה פילוסופית פוליטית, אף על פי שהיא לא כתבה פילוסופיה פוליטית במסורת הכתיבה של הפילוסופיה הפוליטית. ואני נוטה להסכים, וזה אחד הדברים, לקחת את הכתיבה האחת ולהפוך אותה למדד, למדוד דרכו את הכתיבות האחרות. היא כתבה אחרת, בגלל שמבחינתה להתמצא במציאות ולעשות שיפוט על המציאות, כמו שהיא נדרשה לעשות כל הזמן שיפוט על המציאות, דורש שפה אחרת. כך אני מבינה את זה.
וחוץ מזה שלא היה לה רקע פילוסופי או השכלה פילוסופית, אני חושבת שהמבט שלה היה תמיד להסתכל על מצבים קונקרטיים שבהם אנשים צריכים לבחור בחירות קונקרטיות, וככה היא כתבה את הזכויות, וככה היא כתבה את זה, וככה היא כתבה כל דבר. ואם אתם רוצים שאני אסיים עוד במשפט אחד שהוא שלה, אז מתוך הכתב, מתוך ההצהרה הזאת, אחרי ההצהרה, אחרי ההצהרה, היא כותבת, הנישואין הן הקבר של האהבה. תודה רבה לדורית, תודה. אני רוצה להגיד משהו.